ערב שבת שלום לכל עם ישראל, אשריכם ואשרי חלקכם, אחים יקרים. שבת הזאת מתחילים ספר חדש במדבר. והפסוק הראשון שפותח פרשת שבוע, וידבר אדוני למשה במדבר סיני בערב מועד מאחד לחודש השני, בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמור. רש"י אומר, מתוך חיבתם מונה אותם כל שעה. מתוך חיבתם של עם ישראל, השם מונה אותם כל שעה. שיצאו ממצרים מנען, שנפלו בעגל מנען, לידם עניין ונותרים, שבא להשרות שכינתו עליהם מנען, באחד בניסן נברא נבנה המשכן, הוקם המשכן, או באחד ביער מנען. אותה אנחנו צריכים לדעת, תאווה הגדולה שיש לקדוש ברוך הוא אלינו. בנים אתם לאדוני אלוהיכם, אהבתי אתכם, אמר השם, אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו, חינה גדולה ותרחמלת עלינו. האהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא אלינו, היא אין קץ. כמה שאדם יחשוב שהוא מבין מהאהבה של השם, אולי ננסה לדמיין את זה מהאהבה שלו אל בניו, או מהאהבת האמא לבניה, אפילו לא אחד למיליארד, זה לא פרומיל. אהבה של הקדוש ברוך הוא לבניו זה אהבה אינסופית. זה אהבה שאינה תלויה בדבר, אהבה גדולה ועצומה, שגם כאשר חליל העם ישראל לא בסדר, עדיין אהובים לפניו. היה במקום אשר לא יאמר להם מי אתם, יאמר להם בני אין חי. אין דבר כזה. אז לכן כל אחד צריך לדעת, הקדוש הוא מונה, סופר, מונה, מונה. אדם שיש לו כסף, הוא אוהב את הכסף, הוא מביא עכשיו מיליון דולר, אפילו שהוא יודע כמה יש לו, הוא יספור אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. למה אתה סופר? אתה יודע כמה יש, לא? השם יתברך צריך שמישהו, הוא צריך לספור? הוא יודע את הכל, בסקירה אחת. ראש השנה בסקירה אחת, כל באי עולם. אז מה צריך לספור? תספרו לי, תגידו לי כמה יש. מה הוא צריך? אותו שנייה, כזו הוא יודע הכל. אלא הספירה הזאת, רבותיי, זה דומה, כמו שכתוב במדרש, המונה מספר לכוכבים, לכולם, שמות יקרא. עם ישראל נמשלו לכוכבים. כל כוכב וכוכב יש לו שם בפני עצמו. למה עם ישראל נמשלו לכוכבים? כל כוכב יש לו שם בפני עצמו, כוח בפני עצמו. כל כוכב וכוכב יש לו פעולה עצמית. לפעמים אפשר לראות ציבור, אז אפשר לחשוב שכולם אותו דבר. לא, כל אחד יש לו את העניין המיוחד שלו, את הפעולה המיוחדת של למענה ולשמה הוא נברא. כל אחד יש לו איזה שליחות מיוחדת בעולם הזה. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת ליישם את זה, להביא את זה לפעולה. ולא להשאיר את זה בצד, יבוא לשמים, יגידו, תשמע, אתה היית צריך להיות רב גדול. אתה צריך להיות תלמיד חכם, אתה היית צריך להיות מורה רעות, אתה צריך להיות מחזיר בתשובה גדול. אתה צריך להיות בעל חסד גדול. מה עשה, לא עשה כלום. חבל. כל אחד ימלא את אותו תפקיד, את אותו מינוי גדול שקיבל מהבורא יתברך. ואז רבותיי, ודאי וודאי, אחרי 120 שנה, יבוא שלום, ינוחו משכבותם, ישירו לו לפניו, ישירו, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. יזכה כולנו לעלות מעלה מעלה ולמלא את יהודנו בעולם הזה, אמן כן יהי רצון, שבת שלום וברכה.